שלום לכולם, ערב טוב, ברוכים הבאים לפורום הרצאות האורח של תוכנית המצטיינים. ב-2014 בית המשפט העליון דחה עתירה של עמותת אני ישראלי שביקשה להורות למשרד הפנים לאפשר להם לרשום בתעודת הזהות שלהם בסעיף הלאום את הלאום הישראלי. אחד מהטיעונים בתשובה של בג"ץ היה שאין לאום ישראלי או אנחנו מתקשים למצוא תנאים אובייקטיביים לקיומו של הלאום הזה. כיוון שכך החלטנו לעשות כנס ולבדוק האם אמנם יש לאום ישראלי. הכנס שלנו מורכב משלושה מושבים שפחות או יותר מכסים את הנושא מכיוונים שונים. המושב הראשון הוא מושב משפטי, המושב השני הוא מושב היסטורי פילוסופי, והמושב השלישי הוא מושב פוליטי. אני אתחיל עם הפוליטי. בצלאל סמוטריץ' הודיע ברגע האחרון שאינו יכול להגיע, אז נשארנו לפאנל הזה גם עם איימן עודה שנמצא איתנו, גם עם אמל אסד שהוא בדרכו עוד כמה דקות יהיה פה, וגם עם משה קריף כשדניאל בן סימון ינחה את הכנס הזה. כיוון שאנחנו התבקשנו על ידי החברים בפאנל הזה להזיז כמעה את הלוז, אז אנחנו נשנה את הסדר והמושב השלישי יהפוך להיות למושב שני כדי שהם יוכלו להתפנות לענייני הקמפיין שאתם בטח ערים.